המוצר הבא שקיבלנו, רינג תאורה של חברת בליץ וולף מאתר בנגוד. מציאות מייבי כבר מתחילים, יישארו איתנו. אז המוצר הבא שקיבלנו זה רינג תאורה של חברת בליץ וולף, מוצר שני מאוד מאוד פופולרי לאחרונה, בעיקר בלוגרים, חובבי צילום, כל איפור, כאלה שרוצים תאורה חזקה. הרינג הזה זה מוצר שהוא ממש מבוקש לאחרונה. אנחנו קיבלנו את הרינג תאורה של חברת בליץ וולף לסקירה. בתוך הערכה יש לנו חצובה, תחת תשימו את הרינג, יש פה בנוסף מעמד לסמארטפון, שלט רחוק ושליטה בצילום, פונקציות, תכף נתחבר ונבחן גם אותו. בנוסף למצלמה רגילה למי שרוצה ולא לחבור בסמארטפון, אז יש גם את המעמד הזה שיושב על החצובה וניתן לשים בעצם כמעט כל מצלמה. חוברות, ופה יש לנו את הרינג תאורה עצמו. הרינג מתחבר בהברגה לחצובה, ובמרכזו יש לנו חיבור נוסף שניתן לחבר או את הסמארטפון או חיבור למצלמה בהברגה. אנחנו נחבר את החיבור של הסמארטפון לבדיקה. ניתן לשים מאוד גמיש וניתן לשים בעצם את הסמארטפון ככה במרכז הרינג. הרינג מתחבר בחיבור USB, נחבר אותו, ויש שלט ברינג עצמו ועוצמה והדלקה של הרינג. אז זה הרינג שלנו בעצם במצב פתוח. כמו שאמרנו, יש לו שלט ובשלט יש את כל המצבים. לחיצה אחת על מנת להדליק אותו, וניתן לשחק עם העוצמה, להחליש את עוצמת התאורה, להגביר את עוצמת התאורה, לפתור אמצעי, להחליף גוונים, גוון חם או גוון או לבן. בעצם בעזרת הרינג הזה אמור לצאת לנו תמונות או צילום וידאו שהוא הרבה הרבה יותר איכותי. אנחנו עכשיו נעשה מספר תמונות על מנת לבחון באמת את ההבדל עם צילום עם תאורה ובלי תאורה. כפי שניתן לראות בכל התמונות שצילמנו, ברגע שאנחנו משתמשים ברינג תאורה, אין ספק שהתמונות יוצאות יותר טובות, יותר איכותיות, יותר ברורות, רואים יותר פרטים מאשר ללא רינג התאורה. בעצם אין ספק שרינג התאורה הזה משפר לנו את התמונות, ככה שאם אתם צלמים חובבים, ולוגרים או כל דבר, הרינג תאורה הזו יכול להיות מוצר מושלם לכל צלם חובב. אנחנו באמת בסך הכל מאוד מרוצים מהתוצאות. אין ספק שזה רינג תאורה מאוד קומפקטי שלא תופס מקום, ככה שאם אתם צלמים חובבים המוצר הזה מושלם בשבילכם. כמובן צלמים מקצועיים משתמשים בציוד הרבה יותר מקצועי, אך למי שרוצה בעצם ולוג או קצת תמונות שיהיו יותר איכותיות, יותר סלפי איכותיות יותר, בעצם הרינג תאורה הזה הוא יכול להיות מוצר מאוד מאוד מושלם לכל מי שמחפש קצת לשפר את איכות התמונות שלו או איכות הוידאו שלו. ואם תשאלו אותנו, אנחנו כמובן מאוד נמליץ על המוצר הזה. מקווים שאהבתם את הסרטון. במידה ויש לכם שאלות, תרשמו לנו בתגובות ונענה בהקדם האפשרי. במידה ואהבתם את הסרטון, נשמח אם תעשו לנו לייק וסאבסקרייב אם עוד לא עשיתם. אנחנו היינו מציאות מאיביי, תודה שצפיתם.